Yitzchak ben Avraham, Avraham Heile des Yitzchak. Und drei, das hat mir nicht gewöhnt. Der Parche Janke war eins von mir in der Parche. Sof Parche steht. וישלח יצחק את ינקה ויילך בדן ארם הלובן בן בסירה המח כריבקו אים ינקה ועיסו, הוא קרא שאים ינקה ועיסו אין נמדי אמה מלמדי נים די עליין הספריק ינקה ועיסו זה תוירי תולה של ינקה ועיסו זה שם אוי בן, הוא עושתי את זה קריאה אבל פשעתי Maar de hype te leren, de werde tolde, is Janke Weissel. En dan is er übergang, als er ganze paarsjes, wo ze gewoon van Janke, wo ze gewoon van Eissel. Ja, dat is een hier daar, die Weissel, die schmalen. Ja, ik kast je geroepen, dat is gewoon zo cool. Maar het is aan je idee, als je op zo'n paarsje neemt, dan moet je dat zo'n doen. Dat is een koeigd, dat is een hier daar. Dat is geen hier daar, dat is een probleem. Einige da. Ja, Boden sucht du, aber du nach Wort, du nach Wort, du ziehst schnell die Mahnung. Das ist ja nicht so schön. Es soll jetzt ja nur eine Bekirbe, aber Träume im Kelam ist ja neu, ich habe teilig Lindisch ist Hashem. Aber ich will ja auch mehr, Lama ist ja neu, ich weiß ja, wer ist auf Pischa, wie die Suhe, der steigt, ja. אז אייסם הפך אסוסס. הרבה דרך פסח התוירה, שם ואייבה ינקה ועוץ. ועוצס. מנדעתי ואלוסתם משתרוס, ואין עד עד אשתה. אייסם, הוא לא נותן לאייסם לצאת. רק אייסם ואבא יא, אם הוא יצא ינקה בתוך הרוסגן, אז בעצם זה ראה נשתו, זה ראה נשתו ונאה נשתו, אבל לא מוכן לצאת. אז הוא אומר, למה זה אנוכי? שתהיה תהיה אנוכי ניצל עליין אנוהם. סיגן עצם שידוך וגם צהרוי דף עבור מביני גרעין העבד עבור אנוכי. וגם צהרוי דף עבור פרעניים. וגם צהרוי דף עבור מביני גרעין העבד עבור אנוכי. גם צהרוי דף עבור מביני ואין עבד עבור המנויכי. עבד סיגיין הרען צמנג, הנויך השם ולקחו. הרען דנג אסורה בשפע ודבר, דוס דגן צעבוידה. שנצליקו. ganz Leute für den Zadikim. Wo soll ich? Ja, ich habe die ganze Kölner Bus. Ja, ich habe die ganze Kölner Bus. Ich habe die Oh, no.
Taf zu der hin ein neuch in nicht so was einer mal der ganze schiddig so janke kann sitzen da der ganze schiddig fin Eliezer das mam sich sam dois wie jetzt hat die date als ihr zaves buna bis beise achno schon mit der hashem wenn man auch muss an der jetzt so sagen kemait das zeugt die kinder der nicht hat immer noch sehr große kinder große kinder haben auch so ist das der schwach von der nicht von der kinder die daten die teil wird kommen lieber wo wir wenig verwus als ihr zahlen es wurde was besser besser sei sitzen lernen nach dem zusammen mit seinen kindern wenn sie sitzen lernen noch nicht sehr schade, dass das mit Chaim Kajewski, wenn jeder reinkommt, stille Heid, weiß ich, was es ist, aber hat der Heilige gesehen hat. Das ist ein kleiner Engel, der dreht sich immer ganz tief mit dem Talis. Das ist ein Gehirn an Hulis, wieso immer sich viel mit dem Heiligen Kind, das dreht sich mit dem Talis erreicht. Ein Mann, das sieht mit Parell dabei, das ist der erste Matanis. Man, als ihr Zabe ist, wohnt aber es besser ach, was schreit, ich hab damit eine Ecke nach Hause, das ist nicht schreit. Der Fierst kommt von der Osten, das ist nicht schreit. Zabe wohnt mir wenig, kann er wohnt nicht so, sie lam schich, et wartet zum nächsten Dörres. Ach, wie viel gesagt, das hier. Steht doch. השחופי אב דאוב סופן פלישטו כל הבאלס השחופי אב דאוב סופן פלישטו אמרנו לספסם הסומר מה זה אב דאוב יצרק לבד לקח את את העת לא פתן עליין לגרוב אז רבו מביני עד לשיק בגבון סגרום את נומר מזוג טוב ב דיבי אמן נסופי, אמן לקאי אבונו. דיבי אמן נסופי, זה שאנחנו היום יכולים להתעסק פה ומצוא גאות, אז אמן לקאי אבונו. אבונו, אם נכניס לנו את הכוח הזה, התחסו, עשו דויס מי מולך עד אברום. ככה חשתו, עשו ניסים, עשו ניסיוניס, נסנסה, אברום אוביני, כמו שאתה יודעת אברום אוביני, עוד רב שטיין עשו לדויס מנוח עד אברום אוביני, עוד שטיין עשו לדויס מעד אברום, עוד שטיין עשו לסיוניס, נסנס אברום, זה פסיק לגדות אוביני. אמרת שזה הנסיוניס, חדיש של נסיוניס, גלם בשעה עשו סמיליאן, זה בנסוין של הקייבה, קדיש ברוך ימה על אברום אוביני, הנסוין הזה הולך, אז עשינו משהו. הנסוין הזה לא הולך, Das ist alle Namen des Sönes geinfeifen. Chöre, Lama, nein, das ist des Sönes. Nicht genick. Sagt man der Zehnte des Sönes. Aber der erste Name des Sönes war ja, bis wir lau mal wenig. Das Sönes war sie, bo nehm, a Ben Schcha gamm olech bei Berg Schcha. Und a Ben Schcha ilech bei Berg Schcha, da muss er sie, muss er sie, und sie, die bist der Zadig dort, und a Ben Schcha geht spazieren dort. Los, von dem noch wohne ich an, wenn der immer achat am Aale der Ben, also der Chippa, der Kind gesucht von der Mama, der Zahaba, der Chinuch, der Beit Cham, der Mama sagt, ich kann euch es zu suchen, mit der Schatate gedei die Ladeen, wie ich bei der Schacha, das tagit, ich kann euch, also noch ich kann euch, ich kann euch. Das heißt, ברגע שאתה מיישם, מה שלימדו אותך, דמוס ואיס חשאי צונש כרח. כל זמן דיזה ציש מיישם, וספודי, אוס גלנט, אנחנו שדוק אני שכרח, ובשך הוא כבר לא מביני, ואיזה דיש טייס יצא נסיונס, הכל בסדר. בשעה לריד, וסטיצה, ודאי נקינדה בנסיונס, וסדאי נצאי. אוי דאי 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 דאי
שטייט בערך אפרי אסורם קרי הנדיב היום עם חויקק בערך אפרי אסורם מי היה הראשון שזה שאנחנו יכולים להאמין בקודש ברוך היא האובס הקדש מסור דרכים עוז גרק את הריק זו כספסמס מה הבדל באברום ליצחוק אברום מבין אם יסד נפש אשור סבחון ואת גלץ בטרופן זה יגן מן את הרגרציה שבוין שלם בעולם אז הוא מחד נראה מחצה ברוכה הבאסטיר עם בצולת בזוג תדם כדי בוין שלם ותרים גאו בטריס וסדם סנגי את הטבעי נסגי תרות ונראה גם כזו תחלו את אברום מבין יגעת פייטין למה אברום מבין על אבא דלתות אז כמו אבא דלתות חד מספיק שתיים שלום אבא דלתות עכשיו שבהם שוטרים וסוגרים וסוכרו בשבת איזה גנצי כוח כנעבור מבין היה אז אגיד תסי בצוואי תדקדורס אם כן למה זה אנוכי אם אוי והפיסחה וידזו למפח הסלוציס אז מה עשינו? זה עסוק בספסמס אבו מבין הכניס כזה גוט לא רק בעצמו את האנגליק מכל הנפש השוסה בחון ועושה נפקמנה נפקמנה איז אני יכול לדבר איתך אחר כך דבר בנסע, הייתי עבוד, הייתי עצוב, לא ידעתי מה עושים, הייתי שבור, וזה, ואני מתפוצץ כבר, וסוף משם מסוגל. זה יש כאן שווח פעמיה, אני אשח חסון פעמיה. אז אתה לא יודע מה לעשות, דבר בנסע, הנה, הוא שלחתי, גיצ'ר בסדר, לא היה לי את הטלפון הזה, היה לי טלפון אחר. באתי הביתה, הייתי שכתבתי לגיצ'ר בסדר. אתה כתבתי לגיצ'ר בסדר, לא? אך שחסו לי, שלכם, לא. אז זו שבועים בסוד אופן, בואו נפסיק עכשיו, מה צריכים? וגנצי כוח איז, אמנם תגדנק, ועובדים עם זה. אבל הוא מבין לי, אשר חופי עבדי עובב, הם כבר היה להם את המהלך הזה, ומילא איפה של יזר הגיע, אתה נור גרעת פן עבד עבור המנויכי. לעבדס פן אבו מבין לי, זה נויכי השם הלכך, נשכנת בתרדן כנאייס, כמבו ומאייסס, כמאב, זה גבין דוויג, ואיתי גשלוף ופצץ גנימן, תכלס גט מרדן יצ, שבר בשמיים, הוא עושה חגרת בשרף הקודש בורך, הם מעלג מין, ואשכינו, דוס כמרדן, סיביס, החשכוך הפרוטיס, הוא נעים צרדן וזוי, סדדה, נוס יני, נוס יני, דדה, מצפח מרד, ספור גבוח בקביצה, רב, דרוילם, תסידו, טרום צי בית, זה גרח. מי זה הרב כמין הזה? ושאף את ואין טרום, זה עם טרום, זה לא יודע מה בית, זה עם בית, לא יהיה מלוך מסוים, ביד השם. זה זוג, אני חווה איזה זוג, לא בוחי בחמחות בטנדר, זה החווה איזה שזה, אתה תפק זוג, ואיזה כן זוג לי, אתה יהיה כן זוג, לא בחווה לך, זה חווה איזה שזוג. ומח הפלץ הוא זוג תשיר, מתיים לגזור, זוג תדור, רבי, דור, בינסבורג, Du, der ist sie für den Gott, du interessiert zwei Sachen, oder Lefkowitsch oder Weisberger, oder was anderes interessiert mich so. Dritter Platz, da kann man ein Gerät von mir, ich weiß schon, okay. Ich hab's eine Gine, mit Gwene, das war das, eine Gine. Aber zweitens, wo kann man Platz, man gesagt, dass es sehr geht, aber wie trefft man im ganzen Tag? Aber wenn ich mal nach Matafa, da gibt's, so lange schon mein Essen, so dann da, gibt's los. חוזן במטפה, הפבוג יש מפת דרכים האסטרס, הרמזורים, כל מעיני מצווה, בלטונקי מצווה. זה סביחלטמן? מילה ראשונה, מה הייתה? מילה ראשונה, איפה זה הייתה? אני דיבר על... חלט מהחזורת. אני יודע שאפשר לדבר עם עבדי אברום רק על מה זה? שלא יכלו לדבר עם עבדי אברום רק על מנחי.
רק הנויכי, זאת אומרת, אברום אבינו הכניס להם את המהלך הזה, שאפילו שאברום אבינו עבד היו במזוגדרי דוחם, גם חי באיירס, מה זה באיירס? באיירס זה נקרא מהספר סמס, לפסות הקדוש ברוך הוא איפה שהוא נמצא בכל דבר, זה הבעי מים חיים, זה מה שמחיה כל דבר. אם אתה חי עם החיר של כל דבר, אתה חי, אם אתה לא חי עם החיר של כל דבר, אז ניש גלי, אתה נסתם גפלפות פינגות. וכל הבעיירס אשר חופי עבדי אוביב, סוטנן פלישטן, זה אומר הקברין הזה, הוא עושה סוטנן פלישטן, פלישטן זה את לייצר, הלץ, זה איפה מחן, זה הרגלה, בסדר, איפה קרצית, זה רצבג, איפה עדיין מסחגר לי, אין סבאס. זאת אומרת, אני מתחזות את החיץ לו, זה סוטר ענוע. אז עם כיפה, זה היה שתיר למסמדש, זה אותה ניסח, אז ברוב שם לי, זה היה שתיר, לא הייתי את הרשאי, לצני, מריפתים לצני. מה נשאר לזה? בכל אופן, זה סייס, the avoid of an mensch avoid of an mensch is look either the tune of the mifflet like bura cause ma shata asuk nimtsa ta ba'er shel kodesh bochi ve shom davar lo yochal lazik lachem tachan al bon shel shom ispor de kipa lo ma ta lo tzich lesalek et ha oven ha oven automatic boreach ma ta chay al bon shel em ein makom shel daaga ein makom רק מקום של תפילה, יש מקום כל הזמן שאתה חי בוין שלהם. אם איזה דאגה, איזה כאב השתלט עליך, זה בגלל שאתה לא, מנת, לא, לא, לא חי עם הבאר, לא חי עם המים חיים. כי ברגע שאתה חי עם המים חיים, מה אתה רבוז נפעם אמר לי, שבהלוך לי כתוב שהם טובלים במקווה, שמי קשור, או טובלים בתוך מעיין, מעיין זה יותר חשוב. הוא אמר לי שהוא היה בשוויץ, הוא היה בן אדם שהיה טובל שם בנחלים, בנערות, מתגזיין אף מעמד למשהו אחר לגמרי. זאת אומרת, הווידה שלנו זה כל הזמן מקווה ישראל השם. כל הזמן, בכל בן אדם שאתה פוגש, לא להסתכל על החיצוניות שלו, רק להסתכל על הפנימיות שלו. אשר חופי עבדי עובד. יצחוק, את נוחש געת כאן תלמידים, אז איזה נושא ליינגרום. אותי יצחוק הליינגרד, אף נאמר נוחם זוג משיר, נוחם זוג משיר. זה עבר כך חיצלוס, אמר לפגס, ודף נוחנו נהיים פין, ופגד נוחנו נהיים. אבל הוא מבין, היא עוד גערבת, וחבר, זה כן שעליין גיין, דיס כחורן, ושיין, עבד עבור מנויכי, ולא פחדו מאף אחד, ומחומס גלט, מדמחומס, ומילא היה להם כוח, לא רק שלא התנתקו, רק היה להם כוח להשפיע על החיים. המגד, הפירוז, בא למגד מבזיץ' ותביפו את פרי לדף סנוכלן בדקה פלשפלט גם סנאו יו, משהו כזה יו אז בקיצר, תראי בגזר כפמיים ופדו, הגפרי גדו אם כן, למה זה לא נוריכי? זה גם צנצרית את גבוה, מה זה, למה זה לא נוריכי? אם כל המסירת נפש היה פה, אנסה בין אמר לך השם על הכל, רגע, הייתה עבוד איזו עשרה, אנסה מגיע. כשנדברת, אז המחב גם ועד עושה עשר, ואתה כן, תפילו למקום עשרה עבוד איזו, אורך יצריק בין רבון שלהם, עשרה גם. ואם יש לו שני גויים בביטנר, שני לאימן, מה איך יפרידי, לא אם אלוהים ים, אז רב, רב עצור, מה התשובה פה? זאת אומרת, זה גם צער גידל בוני. צער, גודל צער לאיבר, אם קיין, וצער לצער לאוין, וצער בגבייכם, ווסטי גאמפרד, שני גויים, שני לאימם, מי חיפו, מי לארץ, וזאת צריך להכביס לסגע את זה עד עצורס, אבל צער לארץ, ווסט מציג עליית, ומציג גזוג, ומספין קרה בזוג, שתהיית עם כדי שסלייבי, וסלייבי אומר, והם בשם ויחשבי צדוקו, בשם פוקה דסור, לדעת זה פרס. שהקודש ברוך היא, אתה צריך, כבר נמצא את הקודש ברוך, כל מה שאתה צריך. למה? כי את הקודש ברוך היא הויו, הויו ואין יהיה, זה לבזה. אלא מהי דביס הזן ההויו? או, דביס הזן ההויו? דיד עצמם שזן ההויו מתאמין. ברגע שאתה חי את אמונה, אתה ממשיך את ההויו. זה מילה דורדים איז לבן די יצטיג מנית
is a mile is tzam besimcha. Ma lekech ta simcha shel ben adam, שעסוק עם רגע הבא, עסוק עם רגע שעברה. ונסביר את זה. מי אמר שהישועה נמצאת בעתיד? אולי לא. כשאומרו שהצהרבן שם פה נמצא ישועה, מי אמר? אמונה. ידעת היום ושבוע ישראל לך. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בשביל... בשביל להציק לי, או בשביל לפרסם את עצמו ולתי ואת דוי דוי, למי שמפיחם פי זה אחם, זה זה אחם. מה המטרה? אז נכון, אנחנו כולם חושבים שיש למה תמיד וכה מוכן, וכל הגריל בשר וכל התבלינים מוכנים, קצת זוזר שם, רק מחכים שאני אמרה עוד כמה רעות פה, ואז סגן הרעות. נכון? אתה חושב ככה. ואנחנו צריכים לדעת, ואום הביום, הנה לקייני זה, כביני, לא ישן, אדם צריך לדעת מה המטרה שהוא נמצא פה. נמצא פה בשביל סוד החסידת, שורש, העבודת, שאדם ידע בשביל מה הוא נמצא פה. נמצא פה לסעניג על השם. סעניג על השם אצלך רק יכול להיות בהודת. העובר, הוא לא נמצא. העוסית, עדיין, עוד לא הגיע. רק ההויבר, זה אתה יכול להתחבר לרבן ישראל. עכשיו, איך אתה מתחבר לרבן ישראל? למה אתה לא יכול להתחבר לרבן ישראל? בוא נגיד ככה. כי יש רצוי ויש מצוי. יש את המציאות שקודדוך יפה נכון. ויש את הרצון שהיית רוצה שקודדוך יעשה. שתינו, שתי מנישת. ואוילון, אתה לא מצא במקום שהיית רוצה להיות. אם זה בשונו, ביום ש... ושזעם, חוסנו, ש... אם זה בנפש, לא רוצה לשבת, אתה רוצה שבא לשבת. אבל האדם עצמו יש לו מחשבות, שפתאום עולים לו מוסדוס, כיפה מתנים כיפה ולא מחשבות. דיבר, אני רוצה לדבר, הרי גם זה בכבוד זום, נעלם לי. מה עשה? אני רוצה לעשות משהו? אני לא יכול לעשות את זה. מהרבו שכשיש את, ה... את החיכוך הזה בין הרצוי למצוי, אז אדם יש לו אחד משלושה דברים שיכול לעשות. או שהוא מחבר את הרצון, שואל, זה אין חיכוך, דף שני, יש תבול שני, שואל, די, זה לסלויף, נמשגית, נסוי, איזה. אבל שרגע, אכבד, כן, כן, אנשים. אני לא רואה שם. זה יוש? זה יוש, זה מצוות. הוא שגילה לנו שזה גאווה. אם הולך לו, שטינק פיר דגאווה. כשלא הולך לו, כשיש את הרצוי והמצוי, שמו חייב לנטל, או לנטל את הרצוי, או לנטל את המצוי. לנטל את הרצוי הוא נכנס לגוש, לנטל את המצוי נכנס להפקרות. מה זה הפקרות? הוא נשאר תקוע בתוך פקק, וכבר מחכים לו חמש זה וזה וזה, ורוס תתמייץ. או שירד על השוליים, אני הייתי נציגיים, אז אני בגן אפור המזורים האדומים. מה אתה עושה? תסכן את עצמך, לא מעניין אותי, דף יצפירו נבחין בתחצי וכן, כן. זה נראה להילחם עם המצוי. זה נראה להילחם עם המצוי, לא להיות מושחת, זה כמו שכנה. זה הסיבה השנייה, לא להיות בחיכוך של הרצוי והמצוי. הייתי צריך לנסוע עכשיו לקנדה. שמעת מקנדה. כמה צבועית. לא מוכן, אכסניה, היה לו סימן של גאה. יש בעיה, אז אי אפשר להיכנס לשם. סגור את זה, סגר. כאן זה הראשון שעשה סגר, עד היום כבר, חצי שנה עד היום. אמרו לה, ויש לו הנייצר. תביא מכתב למישהו, שהוא מזמין אותך לעשות עסקים, זה ביזנס, סוס חשטייט, לגור יורך אותו מכאן הרגם, לך שכאן בידוד, שואל, הברקנר, יש לי בעיה. ביסיס. גם שאלתי את הגבול של לעשות שתי, הגבול שעשה לי כך.
שים לב שהיה מסביר לי, יכולתי להגיד, בדיים את זה שחל. ברגע שעשה לי ככה, אני אמר, לא על הבית, הנה אני פה. Das heißt, hat keines. Geht daran, der Tiet kriegen, ich denke, ich gehe Maske zusammen bei Ravosner. Ja, da können Sie, man schiebt Maske zusammen, er hat zu, das ist von der Schiot aus Amerika. Ja, ein Brucher, nee, aber ich hab das nicht. Wer heißt den Geist machen? Tun ich, machen gegen den Malchus, wer den Geist im Falsch? Nee, da war ein Keines. Ja, ach, sieh mal, er, ich hab das nicht. אך נפן, אמוס, כאן, שזם. אני יודע, זה קשה לכם, זה בסדר. דבר ראשון, כשאני בא לאנגליה, אני אומר, חבר'ה, רופ, פנדי על הסוציאל, אני יודע, על הבנפיץ, פנדי על הזו. זה זו נציע ספדים נסח, נגיד. יאו, זה זך, עודי בספנים, אתה עשו כל יום ארנונה, אתה לא יכול, כי פסיד את ארנונה, ויש את המים, ואת המעונות, ואת ה... הבטחת הכנסה. כן, והנחה ב... כן, ואיפה? יוס. חפסניש, א', לפעמים נסתכיו, עד שנשאר זוז, ב', אתה מפסיד. כמו שתגיד, את המוח שלך סגור, והכל... לא, זה כאן, זה כאן. חליקי. חליקי, יו, בכלל. אתה מטרץ, יש כאן הבקים הזה, יד אליעזר. צריך לומר לכם הטופס. לדיר לססטן. זה הסיבה השנייה, חיכוך רצוי ומצוי, זה הפקרות. זה? רבי אמר, שלוש דברים כדי שלא יהיה חיכוך בין הרצוי למצוי. או סיבה ראשונה, או אחד, מכבה את הרצון. הראשון, אדם עושה מכבה את הראשון. שתיים, מכבה את המצוי. דברית על הפקים אין דו אין דה בלאט. רגע, ומה הבעיה לחיות ככה? זאת אומרת שסלם, אבל... יו. מה הבעיה לעשות ככה? זה בוא נשאר, לא נמצא. שום בעיה. אבל אז אתה תשאל, אתה בטוח שבאמת זה יהיה ככה? אני בטוח שבאמת לא יהיה... בוא, אתה בטוח, אתה לא צריך ללכת לגהנם, אתה כבר נמצא בגהנם. אף שכה אני גהנם, אני בשביל אני גהנם. אני גאה נמול למינכן. די איתם כזאת מסמד, שאלתי איתם, זה ראי שם, וגאי כאן יש כאן עץ אסור. בין את עצמו גאי כאן סדום, גם המלך, עצמו גאי כאן טבריה. אוף ודות, נדר, במחצות. פעם יהיו כאן צוואר הגנצי הזה, מדכן סדום, לא מגאי כאן טבריה. או גאווה או מושחת. מה הרבוש שאדם חי 70 שנה, גבה, שהולך לו, לא הולך לו, יוש וחקרות. הולך לו, שוב גבה, לא הולך לו, לא הולך לזה בציפיות. כמו זה בציפיות לתוגלכת, אני צריך לתוגל עם דבר. אבל אנחנו צריכים לדעת, כדי שרבוש הזה, אנחנו, יש לנו פה את ה... את המפה הטרחים שעשיתי לכם, באמצע כתוב המילה סיבס. ברגע שאתה מגיע למקום הזה, כתוב בצד שמאל, צוי מסדרוכן. כתוב שקרא לזה, צוי מסדרוכן. מה זה צוי מסדרוכן? צוי מסדרוכן זה נקרא שאתה נמצא בכביש מהיר, ויש לך הזדמנות מן השמאל לאמצע. אין ווייז, אין שום דבר, הווייז הוא עכשיו. עכשיו זה הווייז. מתי שמגיע הזה, כתב את גב הזה, זה השתק, שאתה חייב לפעול או ירוש או הפקרות. יש דק משהו דקי, כאיזה רשים ונשאר מהשיר הזה, אולי ניתן הכנעה. שהמציאות הזאת של הקק, זה סיבה שהקדוש ברוך הוא נתן.
מה זה מציאות? לא יודע. יש סיבה, יש מסוי וסיביס, יש אילס ואילס, עד אין סוף ברוכי, והוא עושה את זה. בבקשה, מה עושה את זה? כן, סימגית, טוב השם לכל, קודש ברוך הוא נותן, קודש ברוך הוא נותן, הקודש ברוך הוא נותן את ה... הקודש ברוך הוא נותן את זה, הקודש ברוך הוא נותן לך את הכוח, הקודש ברוך הוא נותן למנף בכל המקום שאתה לא יכול להגיע. נו, עכשיו יש לי את הרצוי ואת הרצוי. דברנו עם הביטל פה, שומע באותו רגע, יש כאן רק אטו. אמונה, תפילה והשתדלות. השתדלות. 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 עושה את השתדלות. עושה את השתדלות, ספר לכם סיפור. בואו נספר את הסיפור. שומע סיפור מאוד יפה, שמעתי בחוץ לארץ. שהיה... יהודי עני, הקים מצגה עם סל אוישה, יש לו צריך הלוואה של 200 דולר. 200 דולר, הסתכסו גימא, שבאפצ בסדולר שזה לגז. אז הוא אומר, אוכוס, לא, הייתי שום על אוכוס, וזה. אין לך אוכוס אצלו עם לון. זה אומר למה, זה פשוט עדיין צריך דולס לגז, פשוט עדיין דולס, קיילס דולס, ניסיתי פעם לבקש ממנו. אז בסוף האוני אומר, אתה יודע מה? פירם מגיע עוד מעט, חוגי נוחגלת, ואני אחזיר לך את ה-200 דולר. או? אורס גרח את זה. דיביס ישיץ, אורס גילץ, אנחנו עושים. הדיביס ישגי, פירם מגיע נוחגלת, ואני אחזיר לך. או? אתה בן אדם מחושב, בסדר, כך, מתיים דולר. מגיע פירם, קים טרנד, גם צפה שוויץ, ביטל נור, אני כבר הולך משש בבוקר, בית, בית, דלת, דלת, ועשיתי כמה גרושים, אנשים לא נותנים לי כסף, אני אומר, כן, אני אשלם, אבל אולי אני יכול להציע הצעה, טוב, למה לא? מה, אולי אתה תבוא איתי, גם נוחגל, אתה בן אדם חשוב, אתה לא צריך את הכסף. אנשים נכנסים בן אדם חשוב כמו חג, תוך 10 דקות, זה את הסכום, מה צריכים? סגית, בסדר, אני הולך איתכם. הולך לביש את המעיל, בדלת אומר לה, אני, תשמע, אם אתה בן כולך, מה אתה צריך אותי? תביא לי עוד 200 דולר, תעשה אדם אדם. זה נקרא שטאדלס, אם אני בין כה אני לא עושה כלום, כל הדברים שלהם עושה, בואי שם פלר, בואי שם מאמין, בואי שם מקיים סמיץ, בואי שם תנחנו הכל וכל, ואתה יודע מה, אני לא אסליח ומדם לי, רק במידות 200 דולר, אז זה את הכל. זה היה בדרך כלל, כשאדם שואל תיבוס דף מחום רייס, הוא התחיל להבין את הדרך. זה נקרא אמונה. אמונה זה נקרא, כמו שכתוב בתיאור בצד שמאל, אני לא חושב שהזום מתחבר כל פעם שאני מעלה את הפתק הזה. אז בצד ימין עכשיו, של הסיביס, בצד ימין, כתבנו תפילה, כן? איזה תפילה אומרים? לסעז זה נפשי לשאול, זה לא המטרה, מה שמנדי אמר קודם שרוצה להכניס לו לשאול. המטרה הוא תודיעני אור החיים. כל זמן שאתה חושב ששואל, אתה באמת בבעיה. זה אמונה, ושמונה, זה לא אמינה, שמונה צריך להיות בתוכן. מדרגה השמינה זה בתוכן, שאפילו שזה הולך הפוך על הפוך, אתה לא יודע איזה תועלת יש מכל הדבר הזה. עם כל זה אתה צריך להאמין בקדוש ברוך הוא. אז כאילו במקום שהפכתי את הרצוי את המצוי, אני פשוט הופך את הרצוי למה שמצוי. לקחת את המצוי לרצוי. אז אתה חי
אמונה במצוי, שזה רצוי. בלי, סתם ככה, מה אדם מאמין, במצוי או ברצוי? ברצוי. אתה מאמין ברצוי? אני חושב שאתה מאמין, אוסטה, בסטה, אוסטה, נש בסטה, נש. מה אתה אומר מאמין? משלם לך סוף חודש, אתה הולך לעשות שלוש ערכים, האם הוא משלם או לא משלם. כן? אז מה אתה מאמין? במצוי? אז ברצוי. אתה רוצה 200 דולר, אתה מאמין בזה? או שלפני כן אתה הולך לבדוק אם באמת משלם? אז מה אתה מאמין? במצוי. וברגע שהמצוי ברח לך, בית משלושים, בית אני בטר, בלי קצת יצרה ואוכל. עוד המגעת מלשן זן, יש כל מיני דרכים של קיילס, לא? אבל לא אמרתי את כל הדרכים של קיילס. שעוד דרך של קיילס, אדם קונה איזה נכס, פה רבה את זה, בסיסקות עובד זה קצת יותר, וצריך לקבל איזה משכנתן, זה גייט נשת, אז זה משווה עם גדוי דשמח מככה, אבל זה... אמר, זה צנטוויס לך, זה עזק, נעשית משהו שדורית את זה נעשה. זאת אומרת, יש דרכים שאדם פתאום רואה את עצמו בקיר ונגלייב תוכן דמצוי, נשת דרצוי וזה אומר אלה, אבל אז כשהוא מאמין הוא חי את הרצוי ולא את המצוי הוא לא חי בכלל כי אתה חי רצוי או שאתה מצוי עכשיו? אתה פה מציאות עכשיו? אתה חי או שאתה... כשהמוח שלך מה שיכולת להרוויח או מה שאתה הולך להרוויח, אתה שמה בכלל? אתה רק פה. אבל פה עכשיו אתה לא נהנה בגלל שאתה עסוק עם מה שיהיה ומה שהיה. אז אתה בכלל לא חי. אתה חי, הלב עובד והכליות, אלס עובד, אלס נשגלית. כדי לחיות, כל זמן שאתה מכבה את הרצון, וכמו שחבית את השלטר, יושב בתוך הבית, אבל יש כל אישך. אדם צריך להשאיר את השלטר של הרצון פתוח. ולמינימום שבמינימום שבמינימום. עוד לא אמרתי את זה, רציתי להגיד את זה לפני הנסיעה, שלא פעם, נגיד בשביל. איך משאירים את הרצוי, אז אנחנו לא נגמור את הדף הזה. איך משאירים את הרצוי? והבעל שם צבא הקודש היה, בדרך, הוא שכח עם כל הליבות. שכח לאן הגר, משואה שלו. כמו אלף בי זה תגידי. רבון שרוצה אלף בי, זה הרצוי של רבון שלו. נכון, מחר לא תשתדך איתי אם תשמע שהסבא ריברה, כאן יש כאן אלף בי. הוא שמע בדרך הזה, שולחים הכל, מתחילים הכל מחדש. אלף בי, לאן סידר, לאן חימש, מקסימום כיפמון צחקו פסיק עם רשי, זה נגמר. טוב שחברו החצן, יאכלו את זה. זאת אומרת, זה מתחה את הרצוי בסטשפרינה, זה דוגל תשושה וכבר ברוכים שואה, זאת אומרת, מבית שאנחנו מפשיף, כבר נשאר את הדיגן צמאס, מפשיף, מפשיף, אבל זה כאן בחדוס, ואין כאן בחיינץ. אז אתה חי את המצוי, מה שהיית רוצה להיות, והמצוי לא שם, אז אתה לא, אין לך לא את המצוי ולא את הרצוי. ברגע שאתה מסכים שהמצוי, זה יהיה רצוי, זה נקרא בטל רצוינכו מפני רצוינוי. הרצון שלך רץ הרבה יותר קדימה מהמצוי, או רץ אחורה מהמצוי. תתאם את הרצוי שלך למצוי, אז הפכת את המצוי גם לרצוי. דמוס לייבסטר. מה? איך אני מתאם את הרצוי? כל כוח הנפש. אני מתאם את הרצוי אתה רוצה לחיות, זה רק בלכוח. אם אתה לא מסכים לזה, אז אין לך לא את הרצוי ולא את המצוי. אבל אני חושב את זה, אבל אני לא אמרת אותו. מה אני עושה כל היום? זה הפרנסה שלך. אתם מתחילים לרוץ קדימה או אחורה, ואני אצא. אז זה תפיל לפני שאתם באופן עוד פעם. זה יפקו, מה עשיתי תגן? לא נשאיתי תגן, אז זה לא. מה זה? שאיפס. זה רצוי. עוד פעם, תכניס את זה למונה, לתפילה ולהשתדלות, תמשיך להשתדל.
זה מה, מה הבעיה פה? אנשים ברגע שאתה אומר להם אמונה, ואומר להם תפילה, אמונה שהקדוש ברוך נתן את זה, תפילה לסוד יין הרחיים. עכשיו, אז רואה שבסדר, תודיע לי שזה הגיע, אני, תביא לי כפול. לא, שטודלס, תמשיך. ותבנה את עצמך, ותבנה את עצמך. אלף בייס, כאן שאתה זום, זום אלף בייס. זה הסכנה מיד אחר. לא, מה תגיע, זה לבקר, מה אנחנו לומדים את האמצע, זה הדרך. אנחנו פה בדרך. איפה עצום הדרכים? בצד שמאל כתוב אושון. יודעים מה זה אושון? אוי לא משון הנפש. כל מקום בעולם, כל יום בשנה, כל נפש שאתה פוגש, יש לך שם עצום הדרכים. יש אנשים שזה פדב, פדב, אתה יודע מה זה פדב. לא יודע? יש פדב, יש פצוב, דורש בוקס. אתה פוגש אותו, הכל עולה לך. ואז תוך גמחנו הדרכים. תחת לזה יש מחשוב דיבר מעשה, זה אצלך. כל מחשבה, כל דיבור, כל מעשה, יש לך שם עצום הדרכים. אם אני רק אומר אמונה, אמונה, ולא עושה השתדלות, אז זה בעצם ייאוש? אמרו לי שניתן לך תשומת לב, אז צריך תשומת לב, ולא מי שאתה צריך. מי שצריך שאין להצבעה. כן, לא? אז מה זה... זה לא שמע, זה דו גרעת פנמנה, גפלפות פנמנה, אינגלית פנמנה. גלית פנמינה זה רק בצום הדרכים האלה. מפסולי, איך זה לקי? ברגע פסולי זה נקרא שהמציאוס לא תואם. לרצוי שלי, אז פתאום נראה שאני בסורי, אני לא יודעת אם יש לי קלוץ, כן, יש שחמי גוון בזמאות, אבל איך זה לקי, אני הופך את המציאות לרצוי, אז איך זה לקי, אני פוגש את הריבונו שלום, חי את הריבונו שלום. אז מה מרוויחים את זה? זה עכשיו בדף בצד ימין ובצד שמאל. צד ימין כבר הסברנו, עלי הסמן, זה נקרא הסיסי דה לסאפר, אתה חי את הרצוי, נותן תפילה, כל זה. אחר כך אתה מגיע למעלה כתוב, אתה מרוויח, אוי, זוכרת, זו אחלה סרוויס. אחר כך בא... אתם מרוויחים מהדרך לבד? מהדרך לבד. אתה מקבל כוח אינסופי. לשמחה, לשמחה, ללכדות. אתה בכל זמן מתחדש, כי אתה נמצא ליד המעיין. זה הסיריס. כל פעם שאתה בא למציאות. שלא תואם לך את הרצוי ואת המצוי, זה נקרא הויבר. או שאתה בורח לרצוי, או שאתה מתייאש, אתה הולך מאחור, או שאתה... משהו לא משנה, אם אתה חי את העתיד בעבר, אז אתה לא חי הויבר, אז אתה מתייאש או נכנס לפתרות, או שאתה חי המציאות לסיבה, אז אומר, לאיפה שאתה הויבר, זה מתי בשפע, בלייץ. סליחה, אבטרוף הוא את המקנש לי מביא מביל, לי מביא סעיז. דם סעיז, זה עושה דו זוון. מה זה? אם כל פעם שאני אהיה לי רצוי, זה לא יהיה תואם למצוי. למה אני אפילו את הרצוי, אני סתם מתאכזב. אני אעשה כזו מצוי. כי אתה צריך 100% רצוי. ובואי שלהם, הרצוי הקטן, הזה שאתה מסכים אליו, הוא כזה כוח אנרגיה, אנרגיה גאונית כזה, שזה יכול לתת לך כוח ושמחה ומציאות חדשה. כך גרעין. הגרעין צריך פפולדוון. ונשט! ויסט, נשט שרק כבלישה. אף אחד לא מוכיח אותך. יש פה גם סיכון גדול, שאני פה זמן אתאכזב ואני מתייאש. הסיכון הוא כשאתה לא יודע את המהלך. נכון, הקדוש ברוך הוא, ריזיקה יש, כל דבר יש ריזיקה, ואתה חושב ללמוד אין ריזיקה? אבל שאתה מחליט, יש שם ריזיקה יותר גדול, אבל לא ניכנס לזה. אין זעם לשלוף מלא. אין לכם כאבים? עכשיו אתה פעם הבא לשמונה שבועות. אבל אתה חצה את הטרחת מיונס הזה, נכון? יצ! וסברן תגון אשתו. בואו נשמלסת חיבן קרב, אונקן וסר, אונקן רובים,
און קאם צנחה גוניש יש לך דרך מכשיר קשר ארבעת נש גוניש נו נו יצ שלוי בשעס מעשה דמוס דאפס את המנז ארבעת נש בשעס מויכן דגאבס שפטר קים דמויכן דקאבס בלעת על השימה המגדות פנם פנם דקמן ריף תסון אחנוה עבדולה תנם טוקה אחנו תתן הכנעה, הלו, הלו. הקמן הכל זה אחנו, עבדו לה, והמתוקה. אחנו תתן הכנעה שקדוש ברוך הוא נותן את זה. ואז עבדו לה, אתה תוכל להבדיל את העתיד ואת העבר ולחיות את זה. אז נהיה המתוקה, המתוקה זה נגע, עכשיו עשית, ביטלת את עצמך, אז את גישבת נאי כאלה, אז כאן הבקים אני אפילו שאני רוצה מודליסט. זוג דבדית שברוף זה נקרא הפגולית שוב קורא לזה כל פעם שאדם מגיע לצוי מזדרוכן הזה זה נקרא שביר הסקיילה מה זה שביר הסקיילה? מה, עצם הנקוד, עצם מה שקורא זה שביר הסקיילה? אחי, תביא לך הכל רק סבלנות אמרת את כל זה ביידיש, אתה יכול לשמוע תכנס ליידיש בכל הלשון אז כל השמיס זה אמרת לך יש לך שביר מה זה שביר הסקיילים? שביר הסקיילים זה נקרא למה אתה נשבע בעצם יש לך אור רצוי יותר מכלים שזה המצוי אתה לא יכול זה שלא קצת סגטרן, הרוס, סגטרן, הרוס יו, מי, יו, אני אבזיר פה בינדיש, אבל יו יחמח עוד גן אפקייס עוד חלוס לה שמדברוץ זה מה שקורה באותם רגעים שלא אין בסטנג שלנו למה זה, מה, המצב הזה נקרא שביר הסקיילם. מה זה שביר הסקיילם? קדוש ברוך הוא בואי נאוי למס המחירון כתוב. הוא הוציא אור, למטה לא היה הכלי, הכלי נשבע. איזה מילה היה צריך עוד פעם, בואי נאוי למס המחירון. כשאתה מקבל איזה מציאות, בעצם זה אור שקדוש ברוך הוא נותן לך. אבל הכלים שלך עוד לא נרצים, ואתה רוצה, האור שלך הוא מדי גדול, הרצוי שלך מדי גדול, המצוי שלך לא מספק לך רצוי, ואת השביר הסקיין, או שאתה נכנס ליוש, או שאתה נכנס להפקעות. זה סציג יזוג דיור, אז עוד בקים אני הולך לצבע הגרויס האוירס, הריבקה, מה אני אומר, בואי, מה מזל נורך, מה הייתי צריך כבר לעשות? זה חבר לי שאתה תגיד את הרבה הזה, מה אתה נראה לך את השני, תגיד את זה, זה וקפלס ככה, ואויזן ככה, יובן לך, נקנאי לך, מה עשה שאתה, מה עשה, דה פונדה גנצה, מה עשה, מתי לגן גנב שגאי פצע צווית נראה, נדיד לי שהשם, דו באי צחק, דו גאי סצור לסבי, אבל מה עשה. לא אמא, לא אמא, אמץ, משלוק צחים, הגנצה טוג, הגנצה נח, בהת נשוף. ויש ספיס חבוי דזורי, אני לא צריך לדבר על הלוצס, לא? אז אני לא יכול לעשות, אבל מה יהיה הסוף של העסק הזה? נשמות כאלה. אה? נשמות כאלה, כמו שלך. הרבה אנשים שאותי, מי זה הנשמות כאלה? אתה גם שאלת אותי? אה? זוג דבדית שברוף, כשבורכי ראה את זה, אז היה צריך לבוא דבר שקוראים זה שם, מה חודש? כן, יש כאן כתבו לה. אבל אומר, דוד שוב, שמי, מה נקרא? מה? מה הבעיה שלך? למה? מתי? איך? איפה? למה? זה זיון מלי הגוי. היית? זו מה? מו השם על הקרח שואל. הקרש בו חוצה שכל דבר תגיד מה? מה זה הכנעה? כחוכנו זה כל החמה. תיכנע למה שקדוש ברוך יוצא ממך עכשיו. ברגע שאתה נכנע לאותו רגע מה שקדוש ברוך יוצא ממך, לרד, נכון שרדת את הרצון למינימום שבמינימום, אבל המינימום שבמינימום הזה זה כזה עוצמתי, שזה כבר יכול עכשיו לבנות כלי לקבל את הרצון. אבל כל זמן שהרצון שלך רץ, שמה, המצוי לא מספיק, זה נשבע. או שאתה מחבר את הרצון, או שאתה שובר את הכלי. ברגע שאתה מוריד את הרצון שלך למה,
כמו שהקדוש ברוך הוא רוצה בת לצורך בני רצונו, הוא עושה את הקיום העולם הזה. אבל עד אז, הקדוש ברוך הוא בונה עולמות, ומי מחריב אותם? הלו? מי מחריב אותם? אני מחריב אותם, ברגע שאני לא מוכן לקנע לרצוי והמצוי, אני מחריב את זה. אני לא חי באותו רגע, קדוש ברוך הוא ממשיך. מחדש ביתי בכל ינתון מה עשו, יש כל עץ, כל רגע וכל שוב, כל רגע ממשיך. אז גמרנו, זה אחר כך המצ... הקדוש ברוך הוא מביא את היריד עשה שפע, היריד עשה שפע זה נקרא, זה נקרא סריס את הלילה מד, מדריך לדון, והקדוש ברוך עושה לך מצוי חדש, מה המצוי החדש? מה אתה אוכל לזה? שם, דלקת על משהו פה כמה. יריד. שם היה, כי ברגע שאתה מקבל השפעות חדשות, זה צריך לבוא, זה אלום, זה אלום סלקים, כי אם תפריש, תפריש... אולי מילאים יוץ תמיד. ככה, לא הייתה בי הפום, בגעת הרוב, ושפעת הקמרוס שלך, בגעת הרוב, כל מה, בוס נדג הסיגאית, היה לי יהודי באוסטרליה, היה מחפש עבון עם טייבס עם הגומיס, הוא כבר הגיע על ה... זהב, אבל הוא משיך הלאה, כי זה בגלל תעבון עם טייבס זה מהגוביס, זה הולך עוד יותר למטה, עוד יותר למטה, דווקא תעבון עם טייבס זה מהגוביס. כל שאתה יורד יותר למטה, שם זה עבון עם טייבס זה מהגוביס. אבל כל, אם אתה לא, לא מרוצה מהכסף, אתה לא תגיע לעבון עם טייבס עם הגוביס. אז כל פעם שאתה מגיע לעבון עם טייבס עם הגוביס ואתה רוצה את העבון עם טייבס עם הגוביס, תצא, תביא את הרצון שלך לכסף, ראי שאתה מוצא מהכסף, ואחר כך תקח את הכסף של הכסף, תשקיע את זה הלאה, ואת שרקיע, אבל נתראה עם הגוניס. יאללה רבו ישי. שלים? מה זה ירידה? מה זה ירידה? זה השפוע החדשה שהקדוש ברוך הוא נותן את זה, ואתה עוד פעם מתחיל מחדש, אתה רואה את זה בתור ירידה, ובעצם הקדוש ברוך הוא מוריד לך שפע, אבל השפע בא... אם זה לא מה זה. ואז שום אני צריך או ייאוש או... אבל המהר"ל אומר, אנחנו לא יכולים לדעת איזה שפע יורד, אנחנו יכולים לדעת את זה לא מה זה, ככה אנחנו יודעים איזה שפע יורד. לפי הירידה, ויסרוס והשפע זה בשפע מגיעים. אחרי שכנת את הכלי יורד עכשיו שפע חדש. וולוס? אחרי שכנת את הכלי. יורד לשפע חדש. מה זה? אחרי שכנת את הכלי, לחבר את הרצוי למזריך. כן. אחרי שהכנת את הכלי. אחרי שהכנת את הכלי, אחרי שהכנת את הכלי, השפע החדש בא, גם אם המחיר, זה לא מזהו סלקים. כל דבר שקדוש ברוך הוא נותן אותן לך, הוא חייב לתת לך את הטוב ורע ביחד, אחרת לא צריכים אותך. המלוכים אין להם את זה. המלוכים יש להם רק טוב ורק בוין שם ורק גוד. איפה שהם הולכים, זה הכל בסדר. כל השכה שלך, צריך אותך פה. בוא נשתעשה את זה לבד, כן? צריך אותך פה, תבוא איתי. באמת, אני אעשה את ה-200 דולר, אבל אתה תקבל 400 דולר. וזה מלך לא יכול. רק אתה יכול. מלך אין לו, לא מלך, לא אף אחד אין לו את העבודה הזה. נכון שיש פה את הסכנה שאתה עלול לגשם את זה. אבל מצד שני, הצחה שאתה אקוש ברוך ברוך, היא כדאי לו להיכנס לריזיקה הזאת, לקנות דירה בפתח תקווה, בשעה אתה יכול לא, שלא יהיה לך סוחרים, ולא יהיה לך זה, ולא ישמעו לך, ולא יזה לך. אבל אתה נכנס, למה? כי צ'ו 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 צ'ו. אותו דבר. בא הקוזיץ המאגד, נזוג תבין עם אוקיין, הוא להם, כן, יסור, בואו נשלם, אני אתחס מה שעשית. היה לך פה מלוכים, והיה לך פה לשמות, הכל רק חלק. בכלל אתה רוצה למנף לך את העסק, שלחת אותנו לפה, להביח פה, בואו נשלם. כולם כן, יסור, תוציא את הכן, עוד מעט גם כן לא יהיה לך, תשכח מרווחים.
לא עושה דווקא כל זה סימן גדול. בואו נגמור את הרזה. מה זה הסכנה כשנות וכאב? איפה? הסכנה כשנות וכאב, זה ההתחלה? עכשיו מלך למטה. זה אתה מבין איפה מתחילה הבחירה של בן אדם, איפה? ברצוי ובמצוי. כל זמן שאין לך את החיכוך הזה, את הצום הדרכים הזה, אין צריך שום דם בחיר. אדם שחי 70 שנה, הרצוי והמצוי דפק לו, כל משמים לו, וזה, מוציא ספרים, מחתן, עושה שידוחת, וכל החיכוך כאן פיזקו אחורה חכה, כאן בואי נשאר מדעות נשתו. זה מה אני איך אז יו? בוס הזאת מריף תסון הזה וגשמק התריף פה לא לבואי נשתה כאן שענת לא יחליפה עד הבאס חלוט ובכאן סביב ניסוי מדרה בין יש גשרים אבל בכל איזה ניסוי נדו שדה חיכוך של ניצוי ורצוי ומסוי והצליח שלא יבוא לידי ניסוי כולם ניסוי ניסוי זה ניסוי כל זה סיבס מה כל זה ניסוי ניסוי זה לקח או שאתה נס לסנויס, זאת אומרת שאתה הופך את המציאס לסדר, או שזה מושך אותך כלפה מעלה, או אתה שמושך את זה כלפה מטה. אני רציתי להגיד, אתה לא שאנחנו רואים, אתה הצליח שלא יבוא לידי ניסוי, זה מה שאני מתכוון עכשיו. הצליח שלא יבוא לידי ניסוי, אמרנו, מה פשוט? כל אחד יש ניסיונס, אבל הוא לא שמע שבעצם זה, שם זה הווידה שלו. אפרות מרגת שמוי חוזר הנצנה קאי וזה ספרטן ראית זו זכליין ארבת מדהים דוט פודות מפה דוט פודות מפה דוט פודות קאי נשתו אם אני מחפש סגולות זה גם כאילו כי אני מנסה לעקוף את המצוי תחיל לי אחר כך, אני לא יודע אני הלכתי ישר לא, אבל זה גם ישר לתכלס נוכל להיות, אני לא יודע זה גם סוג של שאני עוקף את המצוי תרים, תסלם, 18 כפול 18 תגיד אם זה עובד סך הכל, כל הסגילס האלה זה בשביל למנף אותך שיהיה לך זכות, זה בצד השני לתת צדוקה שבעצם אתה נותן ממך נויס ישראל לצדוקה בשביל יחמי, הרי זה צד יגומה בשביל לזכך אותך אבל זה לא עבודה זה לא העבודה אז אתה עושה פעולות שנותן צדוקה וסייס נפש כל הגן צרישים יש שצריכים שם לפני מצווה צריכים כל הזמן אתה בקרב לפני מיצה צריכים ירס המיצה, צריכים סבלנות, צריכים התבוננות, צריכים לשמוע לפנים ליישם, צריכים פל, צריכים תפילה, תהילם, קריש, מצדוק, חבירס, נשיא, סיידס, אחדס, תפילס, חסד, שירתויר, קהילה, צינתוק, צריכים לברוח דווקא ביישס, מלהיות מושחת, לחודם יתהילה, לשתוק מתי שאתה לא יודע מה לעשות, שתיקה, חנוח, לסגור את המוח, זה הכל דברים מעשיים, מה לעשות? אבל אם אתה סתם נותן צדוקים לשרייסטי הנמון, יכול להיות זה עובד, אני לא יודע, אני אגיד לך. אני התכוונתי לשאול, אם אני מתעסק רק עם הדברים החיצוניים. אני אומר לך, זה למטה, זה טוי למיצוס, ראיתי שכתבתי טוי למיצוס? כל הדבר הזה לא מתחיל למי שלא מקיים טוי למיצוס. למה? כי אין מציאות כזאת שאתה תאמין בסיבס שזה לא מציאות להיכנס לאמונה ולביטחון ולכל הדברים האלו רק התורה יכול לסגל אותך לזה הסגולה ויש לי עם סגילה התורה זה הסגילו שזה מפרק לך את היש ומענף לך את העין מפרק לך את המציאות ומענף לך את הסיבר ועוזר לך שלא תתקע ביש, ועוזר לך, אתה נשום הזו כאן, ארבעת מה. רק השאלה איך לומדים את התורה. זה כבר שמיס בפני עצמו. ומה הפוס? בשביל איני ואוי לום. וכאן אין שום דבר בעולם שקורה שזה לא שייך אליי. אם אני כאן, הכל כאן. אם הרבו נשמע, אתה עושה את הכל, אתה תשאל לי איש כמה סי. תשיב וזה עוד יותר גבוה. שם, אמרנו את הכל. פה באמצע. מה הקשור? סכנה, הקשור נזו כאב. אחרי התורה, כשאדם לומד תורה, הוא בא למצב שיודע שהוא בסכנה. איזה סכנה? שאם זה תלוי בו, הוא ייכנס ליוש, ייכנס לגאווה, ייכנס לטבע וייכנס להתקרות. זה מגיע אחרי מה? קודם אתה מתחיל ללמוד תורה. אז שואל ורב אמר, הפוך בו, הפוך בו, וכאילו בו, שאין לו חומד התורה ואיזה ממנו. זה שאתה מגיע לראות שאין לך חומד התורה ושאתה נמצא ביוש, נמצא בסכנה, נמצא בגאווה, נמצא בהפקרות,
נמצא בטבע, זה התואר צריך לעשות לך את זה. ברגע שאתה יודע שאתה סכנה ככה, אתה צריך להחמיד בזה, רשמה, רכשנות. לא, זה... טוב שמפייר לפעש פסיומד, וזה נגמר הסיפור, אתה טוב. אני שומע לסבחיים אמר שכל אלה שנפטרו בקורונה, זה גם גם הקורצה שלוף, שתיים שבל פחק. זאת אומרת, זה לא... זה עבוד עד הסוף, זה עד הרגע האחרון. ואז עוד התגגלו לזה. ואז, ברגע שאתה חי את העקשנות, פלוס את דברת סתדור, אז כשמופיע כאב, אתה מזהה, הנה דוסדוס. הכאב זה... זה הכאב, זה אנרגיה, הכאב זה אנרגיה. הכאב זה אנרגיה שעוזר לי שאני חייב לעשות מזה משהו. או שאני הולך ליוש, או שאני הולך לפקרות, או שאני אתן להכנעה. בעקשנות, כל הזמן רבנו. העקשנות לא יהיה, אתה לא יודע שמינקאץ ישלם לך כסף, אתה לא תלך לשם. אז קודם צריכים לדעת שהתואר נותן לך את כל הכוחות האלה, ישלם לך ויעשה לך ומתחזית תשמי, ומשמוע תשמי בקוילי, זאת תדר ספסמס, דף שתשמי בקוילי, תשמע שזה אני, זאת תדר סגן צברוי משמוע. אחרי שקיבלת עליך את הגורים שלהם, עכשיו אתה הולך ללמוד תואר, אבל תשמי בקוילי, תשמע שאני שם. אז, תשמע שאני שם, אתה יודע איזה מסוכן אתה. כמה שבוא נשאר רוצה, אני רוצה הפוך, כך הוא בעץ הלב ועוד מראה מניעוב, כך הוא בראה אותנו. אנחנו לא נשנה את זה. ואז אתה עובר לעקשנות, שזה אין פה לבטא שום דבר, כי הוא זה, כי גיסנו עלה, כתנם תדכים גנצנצי, ואז כשמופיע את הכאב, אתה בכוננות. אז כשיש לי את הרצוי, הוא נשבע, נדלק, נשבע, נדלק. שווה, יהיה פה צדיק בקום, אין לנו בעיה שאתה נפלת. יש לנו בעיה שנשברת. שחבית את הרצון, שם זה בעיה. זה שנפלת, והרצון היה ככה, אם הרצון נשאר, בוא נשאר, נביא אותי לפה, אני אמשיך הלאה, כמו שבוא נשאר אתה רוצה, לא יצא בצ'יפ. אבל אם אתה הרצון חיבית, מות פלוין, אבס פלוין. תקטע למטה עם הבשבילי, ואם אני כאן, זה לא הבנתי. אותו ימיץ נתן לך את הכוח לקרות בשביל הנבואי. כל יהודי ויהודי, יש ששמידי ואויסיס לתואר, כמו שהספסם עושה כלל אחד, הכלל לצורך אחד, פרט לצורך לכלל. כל מה שקדוש ברוך הוא ברא את הכלל זה בשביל הפרט, זה נקרא בשביל הנבואי. אחר כך, אם אני כאן, הכל כאן, כל מה שיש פה, זה בא ללמד אותי כולה, היי ואולי, שאני אחיה מהרבוין שלהם. אם כך הוא הרבוין שעושה את הכל, מה יש? זה קצר, יש כנסה. כל פעם יכול לעשות ריסט, תקשיבו, הוא יכול לעשות ריסט, תתחיל עוד פעם. בריאות פה, בריאות פה, זה בריאות פה, זה כל זה. זה מה שאין לכם, זה רצה שלכם. הרב, שברנו על זה, הרבית למד את זה בסיבס, הרב למד את זה סקרה. אני מכניס את זה לפה, לעבוד. רגע שאת סיבס, רבי למד שאם מקרים לכל הדרך הזה, קוראים זה סיבס. הרב אמר סקרה. היום הוא חדיר, אני אבור שאני מדבר כל הזמן מסקרה. סיבס. כדי, איך אחד אמר יום, רגע, זאת אומרת, אני חשבתי שזה לא שייך אחד פה לשני, זה שייך אחד לשני, זה רצף של דברים פה. אם אתה לא למד רביד, קנסטיגיין דוס. כמו שעמד על כל אחד, זה דיטילים, אפס אסטין תואר מיציס, אין סיפורים פה. ברגע, אז אתה מגיע לסכנה, מגיע לעקשנות, מגיע לכאב, אתה יודע לזהות, מה לעשות עם המציאות? להפוך את זה לסיבס. זה גלגל החוזר. עכשיו, מה אתה עושה עם... ברגע שאתה הפכת את זה לסיבס, מה אתה עושה עם סיבס? זה בלמיים, אטו. אטו זה אמונה, תפילה והשתדלות. זה לא כתבתי. ברגע שאתה מה שאתה, זה אמן. זה סיבס דלסאטר. מה הוא שתהיה? מן זה מיין נוקן, יש מיין דוכן, מיין נוקן. מיין נוקן זה נקרא סיסה דלילה. סאטה שאנחנו מורים למעלה, ויש סיסה דלילה שהקדוש ברוך הוא מורה. ככה זה נקרא בברך הסיסה ספרון. הסיסה דלילה, סאטה סיסה דלילה, לא משנה. כן? ואז ברגע שנתת, זה שיבורת השפעות חדשות. אתה, או כמו שאמר עבדית של רוף, שם מה חודש, כנסת לקיילר, לקים את האור, נעשה את סכונו חמה. אני נמצא בסכנה, ואני רוצה שהסיבס יעצרו אותי.
אני נמצא בסכנה. ברגע שאתה יודע שכל זמן שזה מציאות, וזה מציאות מול מציאות, אתה לא יכול לעשות שום דבר. זה או שאתה מחבא את המציאות שלך, או שאתה הורס את המציאות של המציאות. ברגע שאתה הופך את הכל לסיבס, אתה סיבס, והסיבס סיבס, הכל סיבס, אתה נכנע לתוי, נכנע לסיבס, הרצון שלך לא נותן לך מנוחה שם, אני תמצאתי רצון ומצוי. אפילו שאתה נותן לך, אבל זה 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 תוריד את הרצוי למה שקדוש ברוך הוא רוצה. זה המכתב של הפירוש במכתבים שם. האיזור שהשומר בחלק, אפילו בעינויון הרוחניס גם. והטיפות האלו, כמו שהסאפקס הזו והשתיקה הזו, זה בונה את הנפש שלנו. זה מזכך את הרוצי, שלא יהיה תלוי רק על כזה מוצי, וזה גם הופך את המוצי לסיבה. זה מוצי, חוגם על צימאל. כן, נשמח מפן המוצי, כאן רוצי, כל זמן הרוצי סגרס מפן המוצי. מי זה נחלו ברנג דם רוצי, זה מוצי, ורצו לביד לשתן דם מוצי פען רוצי. דם, אז זה רוצי, שתלצי צי מוצי, ניש דם מוצי צי מוצי. איפה במפה הזאת של כל העניין של הנפילות ולהכיר את השפל שלי? הנפילות באים ברגע שאתה לא הפכת את המציאות לסיבות, אז אתה נכנס לטריגר ושם אתה נופל. זה החידוש של הדוש. כל הנפילות, בדמוקס, אלמור הקדוש ברוך הוא, אוי זה אין איוך אלוהי. מה פשוט הקדוש ברוך הוא, אוי זה, השיקת אתם יצור, השיקת אתם דחיקוך, פני מרצוי מתנסוי, אז אתה תראה שאתה צריך את הקדוש ברוך הוא, אז אתה נכנע לקדוש ברוך הוא, אוי זה אלוהי. אבל ברגע שאתה לא מוכן לקנה, שם אתה נופל. איזה כנגדוי, איזה כנגדוי. איזה כנגדוי, איזה כנגדוי, לבטל אותך, אז הוא יעזור לך. אם אתה... לא, אם אתה, אין, אתה לא רוצה את הקנקדו, שם אתה נופל. גם כל ניסיון שיש לי, כאילו, אם לעשות איזושהי עברה או לא, זה גם בין הרצוי למצוי? זה גם בין הרצוי למצוי? כן. מה המצוי? יש גור ויש נפש, גיבל פרסן, גיבל פרסן, גיבל פרסן. אנשים לא מסכים. לא מסכים. אה, גיבל ספייגן, אבל גיבל פרסן. וילפורט דרוצן, זה זה דרוצן, דרוצן. הרצון של הגוף. זה הרצון. איך קוראים לזה בחמד נפש, הבאהמי נפש של הכרטיס. אתה צריך להכניע את הנפש הבאהמי נפש. הנפש זה רצון, נפש חוץ. דעשת משהו? לא, פה הרבה קרייץ ונשים מהאחס, את כל זה, וזה פה אנחנו שובלים את השיניים. כי זה, אתם, יש כמה שישי ומקדשים וכל המגידים וכל הלשון מלא עם זה, לא צריכים אותי לזה. זה... כל שיעור של הרגל זה להתמקד לנקודה מסוימת מתוך המפה הזו. זה כל פריאות שלנו, שחרור את זה במלא מקומות, זה לא סתם. מן ומד הרבה למד את מד איתנו במור ושמש בנינים, איך מה ידוע בדרך, שם מה זה מד. לא חפז, שעה איזה זה נפלט בשביל השפעה אקסטרנית. מנדה, זה השפעה גבייס, חסר שם פעמים. יש פה עיגולים, עיגולים. זה עצמת לב פה. זה רואה? יש פה עיגולים בארבע מקומות. עיגולים ושם. יש עיגולים בארבע מקומות ומרובה במקום מכונן. המרובה זה היסוד, אמרנו את כל הבית הזה. ואחר כך אתה מגיע לסכנה, להקשנות לכאב, עד וופס. סיבס. אז אתה יכול להפוך את המציאות לסיבס. בלי היסודס האלו, אתה בחיים לא תהפוך את המציאות לסיבס. בלי לחתור, בלי סכנה, בלי עקשנות, בלי כאב. אדם שחי 70 שנה בלי כאב, או שיש כאב, אבל הוא חי בהכחשה מהכאב, לא משנה. לא יחק את הכאב למקום הנכון. בסדר? כל הזמן בקרב. מה? לא כל הזמן בקרב. כל הזמן בקרב. סיבה, סיבה, בשביל. זה כל נשימה, זה בור שמה, כל נשימה נשימה, אתה ארוכות, אבל המלך הגיע, כשבורך ייתן לך נשימה. רגע, הצינם את זה, שדרוצים נוח נשימה, אבל כשבורך החליט שזה מספיק, אז כל פרק הרגע, יש את הקרב. עד כמה צריך לכם ברצוי? אה? עד כמה אני צריך לכם ברצוי?
אתה לא צריך להלחם. מה פה של הלחם? מה זה כאן הלחם? אני רוצה. זה נקרא שטרטלס. שטרטלס כל זמן שאתה יכול להחזיק את המוח. ברגע שאתה מאבד את המוח, זה סרט את כל המטרה. שטרטלס זה אתה משתדל לעשות פעולות. בקטעל הבא, זה גייס לך, לך זה הולך. אבל ברגע שאתה נכנס ל-OCD, לתנאי מה זה OCD? מה? כפייתיות. איך אתה יודע? אמור לך זה. זאת אומרת, כפי שאתה הולך יותר מהר, אז אתה מאבד את המוח, אז אתה לא תגיע לאף מקום. לא את המוח ולא את הכוח, לא את השמחה, שום דבר לא יהיה. הרב אומר, האטו זה אמינה תפילה ואשתה, וזה מחשובה, אמינה דיבר תפילה ומה זה, מה? שוב, הדבר מה זה. אנחנו, אותו כאן בודה, ואתה עצמך. לא, תמיד הרב אומר, דף מחל, דף מחל, דף מחל, דף מחל. אפשר דף תיר, דף שטוף את זה. זה נוטו אין חוסי, לכם דו אין חסם, זה חייבן. דף נוח חסם, דף נוח. תבקים את המזרי, כאן. חוסי, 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 חוסי